ברוכים הבאים לספינרים, שלום יובל קרני. שלום למורי הקור, אז בשעה הקרובה אני אהיה איתכם עם כל הקמפיינים, התרגילים, הדילים והמהלכים של הפוליטיקה שלנו, ובעיקר מה שקורה מאחורי הקלעים. מתחילים. אז בקיצור, מוריה, מלחמת אחים, כן. לפנינו. לפנינו, ואני ממש מרגשת. אני אוגרת מזון. כל הלקחים שהיו לי במלחמת המפרץ, אני מיישמת עכשיו קופסאות שימורים, וגם לאור מורשתו של ראש הממשלה לשעבר נפתלי בנט. שהיא? להיכנס מתחת לאלונקה, זה מה שהוא אמר. ואם אני לא רוצה להשתתף באותה מלחמת אחים, אני חייב, כאילו, או ש... תקשיב, יש מלחמה, אנחנו במלחמה, זה בסך הכל עם שמצעיד לפניו גנרלים, נכון? כל מי שפעם היה בצבא, עכשיו בפוליטיקה, גנץ, אייזנקוט, בוגי עדיין משחרר כל גולן. מיני ציוצים, יאיר גולן, הוא כבר לא בפוליטיקה, אבל הוא עדיין באירוע, אז אין לנו ברירה אחרת. בואו נפנה לכותרות הפוליטיות האחרונות. בעניין הזה נמצא איתנו אביב בושינסקי, פרשן פוליטי לשעבר דובר ראש הממשלה נתניהו, וממש לא גנרל, שלום אביב. לא גנרל, קצין זוטר ולא אשריך, נהדר. טוב, בוא נתחיל, אביב, באמת עם כל חילופי המעלומות בימים האחרונים סביב הפגנות השמאל, הפגנות המחאה. בוא נראה קטע קצר של השר לביטחון לאומי. התרגעת לזה, לשר לביטחון לאומי? אני עדיין קוראת לזה שר המשטרה. שר המשטרה, מהתקופה של משה שחל. אני, בוא נראה לו עד. כן, בוא נראה קטע של איתמר בן. בוא נראה קטע. לא שחל, שחל היה שר לביטחון פנים. אז לפניו נדמה לי, הוא הראשון שהיה, נכון? אחרי רצח רבין. נכון. אוקיי. טוב, רגע של נוסטלגיה או היסטוריה, אבל בוא נתחיל עם השר הנוכחי, איתמר בן גביר, מה הוא מציע לעשות עם הפגנות השמאל, הנה. אני בעד הפגנות, מותר שיהיה חופש ביטוי, אבל ראינו פשוט פגיעה קשה בדמוקרטיה, הסתה נגד השר יריב לוין, חסימת כבישים. עכשיו אני אמרתי לספק, אני בעד הפגנות, אבל מי שחוסם כביש ומי שמתפרע צריך להיעצר. כדין הפגנה בתל אביב, כדין הפגנה בירושלים, דין הפגנה של השמאל, כדין הפגנה של הימין. אז הוא מבחינתו מתחיל את הקדנציה כמו שמצפים ממנו, לפחות כמו שהבוחרים, האלקטורט שלו מצפה ממנו? אני ממש לא בטוח. אני חושב שבינתיים הוא יכול להיות בתוכנית הספינרים, לפחות הרבה יותר טוב ממני, כי... עצם ההופעה הזאת כבר הרימה את ההפגנה של מוצאי שבת הבאה, ביג טיים. זאת אומרת, אם היה ספק והיה ביקורת על כמה מפגינים היו בפעם הקודמת, אז עכשיו יבואו לדעתי כבר פי שניים, כי איתמר בן גביר הרים להם להנחתה. אז זהו, זה ספין הפוך הכוונה מבחינת איתמר בן גביר, כן. אוקיי, זה עדיין נכתב. בשירות מתנגדיו, לדעתי. אבל אני אגיד לך יותר מזה, אני חושב ש... מה שקורה כאן, יש כאן הצהרות. אם אתם זוכרים, כשהיה מסע ומתן הקואליציוני, כל הזמן דיברו על השבת, על החשמל, על שינוי בסטטוס קוו, להטאבים, וכולם נחרדו. עכשיו פתאום יש עוד פעם, בממשלת ההצהרות, אני חושב שבכלל, איתמר בן גביר צריך לזכות בתואר, או תואר השר המצהיר הלאומי. כי עכשיו הוא אומר, מנחה את המשטרה, אתם תורידו עכשיו את דגלי הרשות הפלסטינית. נו באמת, יחידת הדגלנים של המשטרה תרוץ אחרי כל דגל, הלא הפלסטינים יאתגרו אותנו. אנחנו לא אוהבים את הנה, אנחנו רואים את התמונות. גם אני לא אהבתי את הדגל הזה ליד הבית שלי. אבל זה מה שהמשטרה עכשיו תעשה, להשתחרר המחבל הבא, אבל תגיד, זה לא הספין הכי גדול? זה לא הספין הכי גדול? הרי ההנחיה הזאת להסיר דגלי פלסטין זה משהו שהמגבניקים והשוטרים והחיילים אוכפים שנים. אין כאן משהו חדש. זה נכון, אבל ברגע שאתה צריך פתאום לסכן את חיי החיילים, לטפס על איזה תורן ולהוריד דגל, או שאין איזשהו חוק מובהק, זאת אומרת, האם זו עבירה פלילית להניף דגל של הרשות הפלסטינית בכיכר הבימה, או בכיכר פריז, או באפולה? אני לא בטוח. אז היכולת לאכוף את זה, והסיכון באכיפה, יש חוקים, את יודעת, אם אני לא טועה גם אסור ללכת עם חמור בחוף הים. מי הולך עם חמור בחוף הים? יש חוקים שהם לא רלוונטיים. נכון, אי אפשר, כי אתה לא מחוקק חוק שאתה לא יכול לאכוף אותו. זו בקשה שהיא כמעט בלתי אפשרית, שהיא מאתגרת את המשטרה, ובעצם מה קורה? איתמר בן גביר עם ההצהרות שלו, בסוף יימדד בתוצאות. הדבר הזה לא נראה לי שיקרה. הטענה שהוא הולך עכשיו להחמיר בצורה ביג טיים, בתנאי המאסר של המחבלים, שכולנו רוצים את זה.
אבל מה, הממשלה הקודמת לא רצתה לעשות את זה? אוקיי. לא כל מה שרוצים. האם עוד משפט, בדיוק. אז בקצרה, כן, אביב, גם רוצים להתקדם. האם סמוטריץ' יוכל לקחת את כספי הרשות הפלסטינית ולהעביר את זה למשפחות נפגעות הטרור? כולם רוצים את זה. האם אפשר? אני חושב שבינתיים הכל הצהרות, אני מקווה שזה לא קלן פרדי. אוקיי, מוריה ואני לצערנו... עוד דבר שקורה, אבל... לא, זהו, נאלצנו לדבר על מלחמת אחים, אז אתה יודע, הייתה התגוששות עכשיו בין בני גנץ ובין בנימין נתניהו, אפרופו מלחמת אחים, המרדה. בואו נראה קטע קצר של שניהם ונראה באמת על מי מוטלת האחריות. אם תמשיך בדרך שאתה הולך, האחריות למלחמת האחים המחרחרת בחברה הישראלית תהיה עליך. אני אומר לך היום באופן ברור, אתה בוחר בחרפה, אנחנו נבחר במאבק צודק. רדה. אני שמעתי את הדברים של חבר הכנסת גנץ, ואני חייב להגיד לכם שאני מזועזע. יש קריאה ברורה להמרדה מעל בימת הכנסת. ומי שלא מגנה את ההשוואה של שר המשפטים כנאצי ואת ממשלת ישראל לרייך השלישי, הוא זה שזורע את זרעי הפורענות. יכול להיות שדווקא הספין הזה של מלחמת אחים, ומי התחיל ומי יזם את הקרב הזה, דווקא מקרב את היום שבו הם יהיו יחד סביב אותו שולחן ממשלה? ראשון, שמעתי את ההכנות שלך למלחמת אחים מקודם, אז רק שתדעי, אני אהיה בצד המנצח. אין לי ספק. תחיל זה בחשבון. אין לי ספק, ושמרתי לך שוקולד בוואקום. שמרה לך איזה קצת לוף בשימורים. אין אצלי בעלי חיים תמוכים במזווה. אז ידעתי לבחור. תראה, שני דברים. האחד, אני חושב שכן, ביום מן הימים, בני גנץ נתפס לפחות אצל נתניהו כחשוד המיידי. זאת אומרת, הוא חושב שהוא יכול למחוץ אותו ולדרוך עליו, וזה לא משנה, כפי שהוא עשה עכשיו, אבל ביום פקודה הוא יוכל להזמין אותו לקואליציה, כרגע לא בשלו התנאים, ואם בני גנץ יגיד לא, אז מקסימום בחירות. אבל זה האנד גיים של נתניהו. האם בני גנץ פעל נכון באובר ממלכתיות שלו? אני חושב שהוא בקטע הזה משדר דווקא חולשה. ומה הוא מצפה שנתניהו, ואנחנו מדברים לכאורה על הרפורמה בבתי המשפט, מצפים שבאמת נתניהו יקרא לבני גנץ, בני גנץ יוציא את ההרמונים מהאש ויגידו, הנה, יש את נתניהו הבנדיט, המהפכן, ואת הממלכתי בני גנץ, אז אין לזה בכלל את התכנות. עוד משפט אחד, כן. מבחינת נתניהו, אני חושב שהוא עושה כאן טעות חמורה, שהוא משיב לצד השני באותה מטבע. אדוני, אתה עכשיו ראש ממשלה, אתה צריך להיות סופר, סופר ממלכתי. הוא עושה בן גביר, לאותו... הוא פתאום עושה בן גביר, במקום להראות שהוא משהו אבל אחר. אבל הם יותר רעים, הם התחילו, הם כאלה. נכון, אנחנו אולי לא בסדר, אבל הם עוד יותר רגע, לא בסדר. אז רגע, במאבק הזה, ממש טוב. משפט, במאבק הזה בין גנץ לנתניהו, אתה חושב שנתניהו יוצא פחות טוב מבחינת בני גנץ? בוודאי. אוקיי. חד משמעית, חד משמעית. כן, בוא נמשיך עם קטע נוסף ואחרון. חבר הכנסת דודי אמסלם, אתה יודע, אולי המורד האחרון, או לא מורד בסיעת... המזרחי היחיד. כן, בסיעת הליכוד. בוא נראה קטע ממנו מיום שישי האחרון, וננסה לדבר איתך על המפלגה שאולי אתה הכי מכיר אותה, הליכוד, הנה. לדוד אמסלם אף אחד לא ישפיל באף פעם, בגלל שלא משפילים את דוד אמסלם, משפילים את כל האמסלמים והביטלים. דודי אמסלם עושה נכון? הליכודניקים קונים את זה? זהו, שהוא הולך על הקטע הדתי הזה? כשאוכנה הוא יור כנסת? בהחלט לא, בהחלט קונים את זה, בהחלט. אני חושב שהוא אסף המון נקודות באמירה הזאת, אגב, את אמרת המזרחי האחרון, הייתי אומר המוריקני האחרון, אבל באותו נאום הוא אסף אפילו הבחנה בין סתם מזרחי למרוקאי, יש כנראה דרג ויש דרג. אמסלם הרוויח הרבה מאוד נקודות, בליכוד אוהבים את הסגנון הזה, לפחות חלק ניכר בליכוד, ועובדה שנתניהו מחפש את הדרך למצוא פתרון, ובכל מקרה, גם אם לא ימצא פתרון, אמסלם יהיה ראש המאתגרים של נתניהו, במיוחד אחרי שיש שניים שלכאורה בגדוב, או אולי שלושה, שבראשם ישראל כץ, אולי קצת דוד ביטן, אולי קצת חיים כץ, ואמסלם נסע בחוכמה רבה מבחינתו, גם אם זה מאוד מאוד לא אסתטי, וגם אני באופן אישי כמובן לא אוהב את ההבחנות האלה, ובכלל דיבור גם בגוף שלישי כבר פסה מהעולם, אבל כמו שאמרתי, זה היה מהלך מתוכנן מבחינת אמסלם, ומבחינה פוליטית, להזכיר לך, היה סדמן שלום,
היה דוד לוי, וגם כשהם אתגרו את נתניהו, הנושא הדתי לא היה זר לביטוח. טוב, כל הבושינסקים האלה. אביב בושינסקי, יועץ התקשורת, תודה רבה לך, להתראות. תודה. תודה לכם, ביי ביי. עכשיו אנחנו אומרים שלום לחברי פאנל הספינרים שלנו, שלום למורן שמואלוף, יועצת תקשורת, ושלום גם לאיציק אלרוב, יועץ תקשורת ואסטרטגיה, שלום לשניכם. שלום, צהריים טובים לכם ולכל הצופים. בואו נראה את, את הסינק המרגש שיש לנו השבוע על האיום החרדי בעניין העבודות ברכבת. של מרב מיכאלי, יושבת ראש מפלגת העבודה ושרת התחבורה לשעבר, הנה. הם יתקעו את כולנו בפקקים ויפגעו בעיקר בשכבות הכי מוחלשות. אם יבוטלו עבודות הרכבת בשבת, תהיה פגיעה אנושה בכל הציבור הישראלי, אבל בראש ובראשונה בפריפריה. נתניהו ורגב נוסעים שוב ושוב את שבע פריפריה לשווא, אבל תוקעים את הפריפריה, כי הראשונים שלא יוכלו להגיע הם האלה שגרות וגרים בצפון ובדרום. מורן, נושאים את שם הפריפריה לשווא, אני לא יכולה שלא לדמיין את זה כתוב בתור נושאים את שם הפריפריה לשווא. היא לא התייחסה לכל מה שקורה ביהודה ושומרון, אז... אבל מורן, יכול להיות... אז היא אמרה כל הציבור הישראלי. לא, אבל יכול להיות, מורן, שזה מבחינת תדמית של הממשלה החדשה, זה רע מאוד... שככה היא פותחת את כהונתה... קודם כל, מההיכרות שלי עם המפלגות החרדיות, הם תמיד מגיעים לאיזה נקודת קיצון, כדי שהתקשורת תדבר, תלבט, טה-טה-טה-טה-טה. אבל זה לא טוב להם. ואז הם מגיעים לפשרות שבעצם בתכלס הם רצו להשיג. אני, תראה, אני גם נגד כל האיומים האלה, ובכלל ההתערבות בעבודות הרכבת. אם אני זוכרת גם נכון, אריה דרעי אמר שהוא לא רוצה להיות במשרדים האלה, על מנת לא לקבל החלטות. כן, אז מה עכשיו? תן הוראה, רגע, שרי רווחה, שרי כלכלה, שרי זה, כל מי שרלוונטי לזרוע העבודה. תפסיקו כרגע את ההתערבות הזאת, אבל שוב, כמו שאמרתי, לדעתי זה איזשהו הגעה למצב קיצון על מנת להגיע לפשרות האמיתיות, שהם כנראה רוצים להגיע. תגיד, יכול להיות שזה בכלל ספין של החרדים, מה שקורה עכשיו עם עניין הסטטוס קוו? הרי גולדקנופ יודע מצוין שרוב המשק הישראלי עובד בשבת. הנמלים עובדים. נתב"ג עובד. אני מזכיר שחסידות גור ב-2017, הנציג שלה היה יעקב ליצמן. יעקב ליצמן התפטר מממשלת נתניהו, מתפקידו כשר, על רקע עבודות הרכבת בשבת. וחזר כמה שבועות. בפועל זה היה כי אסור היה להם להיות שרים אלא סגנים. וגולדקנופ הוא הנציג של חסידות גור, ומבחינתם זה בכלל לא רלוונטי למה חושב ליצמן או גולדקנופ. אבל ליצמן חזר כמה שבועות אחר כך, כאשר נחקק כמו רחוק מיוחד. כסגן שר, אבל אני חושב שהסיפור הגדול מבחינתם זה בכלל לא... זה בכלל לא ספין. זה בכלל לא גולדקנופ וליצמן. מור מיגור שמבחינתו הנושא של שבת הוא נושא עקרוני. אגב, לא בכדי אנחנו רואים ח"כים חרדים ממפלגות אחרות לא מדברים כמעט ולא מתבטאים בנושאים הללו. יש פה קו מאוד מאוד ברור של האדמור מיגור בכל מה שקשור לעבודות בשבת, והוא גם קצת מתנגש עם התנהלות של מדינה מתקדמת ומפותחת, ולכן אנחנו רואים את הח"כים מהמפלגות הליטאיות והספרדיות שותקים, החסידיות מדברים על זה יותר, ההתנגשות הזאת, אגב, אפרופו, פתחנו בסינק של מרב מיכאלי, מבחינתה זה דבר שהוא מצוין למיצוב שלה כתדמית, מה היא עשתה כשרת התחבורה. עכשיו שוב, אני מדבר על הציבור החילוני. הציבור החילוני כרגע רואה אותה חוזרת לפרונט ואומרת, אני נלחמתי על זה שנגביר את העבודות בשבת. ועדיין, רגבות נתקעו, אל מול, תראו עכשיו מה יקרה בפריפריה, הרי בסופו אנחנו יודעים... רגע, אבל רק נגיד, בגילוי נאות, איציק אלרוב, היית יועץ של מפלגת הבחירות, אז כשאתה אומר, מפרגן למרב מיכאלי, צריך... לא, הסיפור, הבוחר הממוצע החילוני של מפלגת העבודה לא אומר לעצמו, רגע, אבל מה את עשית בשביל זה? איך לא הספקתם שנה שלמה? נורא קל, מרבית תלונות הגיעו בתקופה הזאת. נורא קל בזמן אמת, נורא קל בזמן אמת לגמד הצלחות, אבל ברגע שעכשיו, אם אנחנו נלך למצב שבו יש פקקי ענק בימי ראשון בכל נתיבי איילון, בגלל שהרכבת לא עובדת ביום ראשון כתוצאה מזה שלא תקנו את התקלות בשבת, מי יבוא ויתהלך בחוצות העיר ויאמר, תראו איך הם מתנהלים אל מול איך שאנחנו התנהלנו? מרב
מרב מיכאלי כשרת התחבורה לשעבר, ולא בכדי כל האתרים ציטטו אותה אל מול כל ראשי האופוזיציה האחרים. כן, מורן. עד הכל, שבת היום יוצאת מוקדם, אנשים, הם תמיד מדברים על כך שבמוצאי שבת יתחילו העבודות, זה לא איזה דרמה כזאת גדולה, זה 24 שעות, אוקיי? לא יעצרו רכבות, אוקיי? לא שרת בטוח, התחבורה, אני חושב ששרת התחבורה הנוכחית הבינה... אני מאוד מכבדת את מרב מיכאלי, לא, התחבורה לא בדיוק התחקיד שהיה צריך להיות. שרת התחבורה אבל... הנוכחית מאוד הבינה, מירי רגב הבינה בדיוק במה זה כרוך, ולכן היא ניסתה לעצור ולומר, אנחנו לא נעצור את העבודות בשבת, ואז גולדקנופ בא ואמר לה, תעצרי ועוד איך, ולא, הדבר המפתיע הוא שנתניהו בעצמו בא למירי רגב ואמר לה, תכנסי ישיבה בתוך משרד התחבורה ותדאגי לרצות את כל הדרישות של הציבור החרדי. מה יוצא מתחבורה ומנתניהו? הנהגים של נתניהו, שיש את עניין פיתורי הנהגים בלשכת נתניהו. זהו, האם באמת, לא, אבל לפני זה רק, האם באמת יש איזשהו חיסול חשבונות עם פקידים, נהגים, בעלי תפקידים מהשלטון הקודם? בואו נראה את אביגדור ליברמן מתייחס לדברים האלה ונדבר על זה. מחליט ראש הממשלה לפטר שלושה נהגים שעובדים 30 שנה, אנשים פשוטים, נהגים מבצעיים, לא נהגים אישיים, שהם מלווים בשיירה את ראשי הממשלות. חברת הכנסת גוטליב, כאילו חברת הכנסת גוטליב, בבקשה. הוא העביר אותם בתפקיד אחר, הוא לא רוצה. כאילו... בבקשה, תתנו לו לסיים את הדברים. ותהיה את הנהג של משפטים. כאילו מישהו שאל אותם, האם הם עיסו או לא, הם קיבלו פקודה, הם עובדי מדינה והם קיבלו הנחיה. ראש הממשלה מחליט לפגוע בפרנסה של שלושה אנשים. מורה, נהג זה משהו ש... זה מישהו ששומע את כל הסודות הכי אישיים שלך, או שזה תפקיד שהוא בסך הכל עובד מדינה ואסור לגעת? לא, לא. קודם כל, כל עובד מדינה, אוקיי? יש לו איזושהי גישה למשאבים שלנו, של המידע שלנו, בצורה כזו או אחרת, מסווגת או פחות. אני לא רוצה להיכנס ללמה, כי אני חושבת שניתן ללשכת נתניהו להסביר את הלמה, ואם אכן הם עוברים גם תפקיד, זה עניין שלהם. אני חושבת שגם כל העניין הזה סביב, שמעתי איזה שהם עדי תביעה, לא עדי תביעה, וגם הופרח לחלוטין. באופן עקרוני, אני... אבל באופן עקרוני, תשמעי, כל שר, מישהו שנושא... זה אף פעם לא נראה. מירי רגב, שומע גם את כל הסודות שלנו. לא, לא, זה מדויק. זה לא מדויק. הממשלה היא שערה של הרבה מאוד מכוניות, ויש כמה וכמה נהגים. לא בהכרח הנהגים האלה הם הנהגים שיושבים ליד נתניהו ברכב. אבל זה לא בהכרח, זה לא, אתה יודע ולא אני יודע. יותר מזה, בהכרח לא. אנחנו, אוקיי. הם לא הנהגים של ראש הממשלה, הם נהגים בשיירה של ראש הממשלה. טוב, זה אני לא יודע. לכן אני אומרת, לא, את הסודות של ראש הממשלה הם לא שומעים. בואו רגע, אני אסיים שמיעה. אני אקשיב לך ואני אסיים משפט. יש פה איזשהו מסר מאוד מאוד חשוב. אנחנו ארבעתנו כאן לא באמת יודעים את הסיבה, מי האנשים האלה, מה הסיבות לפיתורים שלהם, העובדה שהשאירו נהגים אחרים. זאת אומרת, קודם כל הם לא פותרו, הם עוברים לעבוד אצל הנשיא, תכלס אחלה עבודה. בסדר, את יודעת, גם להעביר אנשים זה לא בהכרח... עכשיו, הייתי אומרת, יש לנתניהו משהו אישי נגדם, אבל למה הוא לא העיף אותם 12 שנה שהוא היה בשלטון לפני הבחירות? הסיפור כאן הוא הרבה יותר מורכב מסיבה מאוד מאוד פשוטה, זה בכלל לא הסיפור של שלושת הנהגים האלה, אלא העברת מסר. יש מאות עדי תביעה במשפט של נתניהו, וחלקם עדיין נמצאים בתוך משרד הממשלה. וברגע שאנשים מבינים, אני חזרתי לשלטון, ואתם תראו שאם חס וחלילה תראו לי כעדי תביעה במשפט, אבל עובדה שעדי תביעה במשפט, אז נשארו נהגים. 400 עדי תביעה. לא, יש הרבה, ויש עוד נהגים שהם עדי תביעה, וזה הופך לחלוטין. חלקם נמצאים עדיין בתוך משרדי ממשלה כאלה ואחרים, וברגע שהם רואים מה נעשה לנהגי נתניהו, הם מבינים את המסר, וזה מסר מסוכן מאוד. עכשיו בוא נתקדם, רגע, בוא נתקדם לנושא הבא. אתה מסתכל על משהו שאתה לא יודע, זה מדהים אותי. מורן ואיציק, שנייה, בוא שר תקשורת חדש, דוקטור שלמה קרעי מהליכוד, האם הוא מתכוון לסגור את התאגיד? בואו נשמע דברים שהוא אמר בנושא הזה. בתפיסת העולם שלך, את התאגיד, מה עושים לו? מפריטים אותו, סוגרים אותו, ואם אתה יכול להיות יותר ספציפי, רק את החדשות, או גם טלוויזיה, רדיו ודיגיטל? אין מקום לשידור ציבורי. זו דעתי. יכול להיות שאגב, דעתי היא מוטה. יכול להיות שאני רואה תקשורת מוטה לכיוון שמאל מדי, ואולי אני טועה. אבל אני אומר, בואו ניתן לציבור להחליט. הציבור, נסיר את החסמים, נסיר את המועצות ואת התאגידים, וניתן לציבור השפעה הרבה יותר טובה על התוכן שמשודר.
מורן, נתניהו ניסה לסגור את התאגיד במתכונת הקודמת שלו, משה כחלון בזמנו שר אוצר מנע את זה, עכשיו הוא הביא שר תקשורת, שממש הולך איתו עם התוכנית הזאת לסגור כלי תקשורת בישראל. Okay. הרי זה אותם אנשים שזעקו נגד הכוונה לסגור את ערוץ 14, אז למה? אוקיי, קודם כל, אני בעצמי שוחחתי עם חבר, עם השר עכשיו, שלמה קרעי, ואמרתי לו רק תזכור שיש אנשים גם מאחורי הפעולות. הוא אמר שהוא הולך למהלך של שנתיים ניסיון למחירה של הערוץ, הפרטה כמובן, ואם לא, אז פירוק. אוקיי? זאת אמונתו, זאת תורתו, זה השר כרגע, ואם זה הולכים דרך אגב, גם אני מאמינה שאין מקום לא לגלי צהל ולא לכאן 11, ואני אולי קצת יורה לעצמי ברגל כיועצת תקשורת, אני אוהבת את האנשים שעובדים שם, הם מייצרים אחלה תוכן, אבל אני, הציבור לא צריך לשלם על זה, כן. זה הכל. איציק. אני חושב שהסיפור של שידור ציבורי הוא דבר קריטי בתוך מדינה דמוקרטית, דווקא בגלל שבסופו של דבר יש את הערוצים המסחריים שמטבע הדברים הם מתעסקים יותר בשורת הרווח ופחות בתוכן, וזה ערוץ שמפרנס מעבר להיותו ספק תוכן מאוד מאוד איכותי, הוא גם מפרנס מאות משפחות במדינת ישראל, אבל הסיפור כאן הוא הרבה יותר חשוב, כי אנחנו מדברים כאן על רצון של השלטון להתערב בתקשורת. אבל יש משהו מאוד חשוד, יש משהו מאוד חשוד. אבל ברגע שאנחנו מסתכלים שהשלטון נכנס... אבל איציק תקשיב, ב-2017 נתניהו סגר את רשות השידור. השמאל באותה תקופה עודד את נתניהו לסגור את רשות השידור, ולפתוח את התאגיד, כי היה עניין של רוב היוצרים השתייכו לשמאל. עכשיו, כשהתאגיד מפרנס את רוב משפחות השמאל, השמאל אומר, וואלה, פנן, אל תסגור. אני לא קונה את זה. אני חושב שקלמן ליבסקינד הוא לא עיתונאי שמאלני, ומיכאל שמש הוא לא עיתונאי שמאלני, והם אנשים שנמצאים בתוך תאגיד השידור, והרבה מהם, אבל ברגע שאנחנו שייכים שנייה, וכמו שאמרנו, בואי תני לי שיסיים את המשפט בבקשה, כשאנחנו מסתכלים כרגע ואומרים שהשלטון כל כך רוצה להתערב בתקשורת, והוא לא רוצה אגב להרוג אותה, הוא רוצה אותה כמו החיסון של חי מוחלש, הוא רוצה שהם יסתכלו כל רגע ויחששו מאימת הדין, שיש פוליטיקאים שאם אתה לא תרצה אותם אנחנו באבחת חרב נחתוך לך את הפרנסה, זה דבר שהוא לא תקין בדמוקרטיה. אבל ב-2017 היה ידוע שרשות השידור היא גוף בניגוד למה שהיה ב-2017 לא היה שיח על למוטט את השידור הציבורי. באו ואמרו, יש פה רשות שידור שעובדת ומסואבת בצורה כזו או אחרת, אנחנו נפתח רשות עצמאית ונשכנית, ואגב, אני מזכיר לכם, מי שאמר שהרפורמה הזאת חמקה לו בצוק איתן, היה נתניהו שאחרי זה גילה שהרשות השידור הזאת הפכה להיות תאגיד השידור שעובד בצורה טובה, לעומת... ושהוא לא יעיל. לא, התאגיד הנוכחי, התאגיד הנוכחי הוא מאוד מאוד בנוי בצורה הרבה פחות, בכלל לא מסואבת לעומת מה שהיה ברשות השידור, והוא לגמרי עושה את עבודתו, יעידו על ככה נתונים ברשתות החברתיות, הרי גם מורן בא ואמרה, התכנים שלהם הם תכנים מצוינים, אז למה להרוג אותם? אני אלך רק עם האסיפה שלו, אני רק אגיד שהשר שלמה קרעי לא חושב שהוא רוצה לסגור בגלל שהם שמאלנים, אלא בגלל שבאמת הוא אומר, אני מוכן לתת ולהשקיע בהפקות התוכן האלה, אבל לא מחשבון משלמי המיסים, אני מוכן לעשות את זה ולתרום ולעזור, תביאו גם תורמים אחרים כמו שעושים בערוצים אחרים. אוקיי, בואו נסיים עם חופשתו של יאיר לפיד, וויקנד בפריז, יחד עם... אפשר להחליף איתו? וויקנד עם רעייתו, איזה להחליף איתו? היה לו קשה, זה היה רק חמישי עד ראשון, ולי לא ישנה טוב. אז חופשה שעוררה הרבה מאוד ביקורת, האם בצדק או לא? בואו נראה קטע קצר של יאיר לפיד. בית המשפט יורכב ממקורבי השלטון, פוליטיקאים ימנו שופטים כנועים שיעשו מה שאומרים להם. השופטים יהיו שפוטים של הממשלה. כל שופט שיסכים להתבזות בכך שזה תהליך המינוי שלו, הוא מראש משרת השלטון. זו לא רפורמה משפטית, זה שינוי משטר קיצוני, זה ביטול של מגילת העצמאות, זה ינתק את ישראל ממשפחת המדינות הליברליות. טוב, צריך רק לומר... אז מה היה לנו בעצם? שבוע שעבר לפיד אמר... מצב חירום. מצב חירום וימותו אנשים עם בן גביר יעלה להר הבית. בטווין הוא התקפץ לפריז וחזר, ואז הוא אמר, מצב חירום, הכל נורא, לצאת להפגנות, ומלחמת אחים, וכל מיני דברים כאלה. קודם כל... זה ראוי? קודם כל, אנחנו כבר שמענו את הסערה האחרונה סביב אמירותיו של צביק פוגל, חבר הכנסת, יש לומר, ואני רוצה להגיד שאני לא מסכימה אומנם עם פוגל עצמו, אבל אני כן מסכימה שגם בני גנץ וגם יאיר לפיד, ובכלל, גם אתמול חברת הכנסת מיכל שיר בוועדה למעמד האישה, גם קוראת להבערת הרחובות,
צריכה להיות מוקמת ועדת אתיקה, והאנשים האלה צריכים לעמוד לדין אתי. היית מעמידה את יאיר לפיד לדין אתי על זה שהוא קפץ? חמישי הדרישות? לא, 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 מדברת על הקריאה... מדברת רגע על עברת הרחובות, על מלחמת האחים. כן, אבל אני מחזירה אותך לנושא. תראי, זה הבוחרים שלו צריכים לראות מי זה יאיר לפיד האמיתי. אני עבדתי כאן בכנסת ה-20, יאיר לפיד היה שיאן הטיסות, אחר כך הוא גם קיבל תפקיד שר החוץ בממשלת בנט, היה שיאן הטיסות. אז יש אחד ששותה שמפניה, ויש אחד שקופץ לסופש בפריז. אגב, גם נתניהו עצמו היה בהוואי תקופה, בתקופה מאוד מאוד רגישה, חופשה מאוד ארוכה. קודם כל, כראש ממשלה, אני חושבת שהוא לא יצא להרבה חופשות. אבל לפיד לא ראש ממשלה? אוקיי, אני אומרת, בן אדם שמנהיג עד את המחנה, כביכול הוא אמור להיות, מה זה אמור? הוא יו"ר האופוזיציה, מנהיג מחנה. אם את שואלת אותי תקשורתית, זה הדבר הכי גרוע לעשות, הייתם מחכה עוד קצת כמה ימים. לגבי כל האמירות מסביב, כן, אפשר להתעלם מהם, כן, צריכים לעלות לוועדת האתיקה. הרחוב לא מדבר את השפה של בני גנץ, הוא לא מדבר את השפה של מיכל שיר, והוא לא מדבר גם את השפה של יאיר לפיד. הרחוב הולך לעבוד, הוא קם בבוקר, הוא קיבל את מורת השלטון, זה מה שנבחר, וממשיכים כרגיל. אז אני רוצה לשאול, רגע, ללכת לגבול למלחמת אחרים, זה רק פה. שנייה, שנייה. אז רגע, אני רוצה לשאול חדל, אני... הרחוב של יאיר לפיד טס לסופש בפריז פשוט? קודם כל, אני חושב שהסערה הזאת קצת יצאה מפרופורציות. מותר לבן אדם שהיה שנה וחצי בתפקיד כנראה הקשה ביותר במזרח התיכון לקחת את אשתו רגע לחופשה, להירגע. נכון, הטיימינג הוא לא הכי... הטיימינג הוא לא הכי... פחות משנה וחצי, אבל אשתו לא יכולה לנסוע לבד, לטוס לבד, שוב, אני מזכיר לך שאשתו של נפתלי בנט יצאה לבד, גם עליה הייתה ביקורת. אני מזכירה לך שהוא גם על זה הוא הציג את השלטון. אנחנו עם שאוהב לבקר את הנבחרים שלו, וזה בסדר, אבל הרטוריקה הזאת של אנחנו ניקח עכשיו את ראשי האופוזיציה ונכניס אותם לכלא, היא רטוריקה שאנחנו שומעים בעיקר, היא רטוריקה שאנחנו בעיקר, לא על החופשה, על עצם זה שהם מבקרים את השלטון, היא רטוריקה שאנחנו שומעים במדינות דיקטטוריות. אני רוצה להזכיר שבסופו של דבר, התפקיד של האופוזיציה הוא לאתגר את השלטון, וזה בסדר גמור, ואני מזכיר שכאן ישבה, שנייה, כאן ישבה חברת הכנסת, גלית דיסטל אטבריאן, עלתה על הפודיום במליאה וצעקה, אנחנו מילימטר מלהבעיר את הבית. המילים הללו, אף אחד לא בא וחשב שצריך להכניס אותה לכלא ולקחת אותה באזיקים. תירגעו, אנשים אחים אנחנו, אנחנו גם מזכיר, בסופו של דבר, בכל משפחה במדינת ישראל, יש שמאל וימין, חרדים וחילונים. להירגע, אין שום מלחמה בפתח, בטח שלא מלחמת אחים. אפשר להרגיע. איציק אלרוב ומורן שמואלוף, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. ומוריה, הגענו לפינתנו האהובה. מפוצצים את הספינים. מפוצצים הפינה שכולם ממתינים לה. כן. בארץ ובעולם. עכשיו, באמת שצריך להגיד, אנחנו לא עומדים בקצב הספינים, אבל בכל זאת צריך לדלות פעם בשבוע איזה ספין תורן, כדי לנסות לפוצץ אותו ולהסביר לכם. כן, הרוב ספינים. אני בחרתי... עכשיו, אני חושבת שהיום, זאת אומרת, בכלל יש בעיה עם ספינים, כי ספין הוא נולד ככלום. הוא הרי נולד כשטות... בשביל התקשורת, כדי לקבל צומי, ואז הוא נעלם לאט לאט. ספין הרי נולד כדי לחסות על מציאות, לא כדי ממש ליצור מציאות. והשבוע, הספין התעלה על יוצרו. כי משהו שהוא רגע, שייך... רגע, מתחילים איתך שאני אבין. זה מה שכתוב בחמוד שלי, יאללה, אבל יכול זורם, להיות שאתה, יאללה, שניחנת לא, בקורא יותר שונה. תמשיכי. חן חן, אוקיי. אז אני חושבת שהשבוע הספין הושלח והפך באמת להיות המציאות, אבל גם הוא, אנחנו בסוף נראה, ירד למטה. שהוא? והספין הוא פשוט מלחמת האחים. אני חושבת שכשגנץ, כמו כל גנרל שהמיליטריזם הישראלי מונח על כתפיו, שלף את מלחמת האחים, הוא עשה את זה בצורה מאוד לא ממלכתית, בצורה שלא אופיינית לו, והוא לא תיאר לעצמו כמה כולם יקפצו על רכבת המלחמה הזאת. והוא התחיל, ולפיד המשיך, ונתניהו, וכולם נכנסו מתחת לאלונקה. שכחת את חברי האופוזיציה, אתה הם, יודע. הם בכלל כבר הרימו את זה לסיעים שלא חלמנו עליהם. כולם נכנסו מתחת לאלונקה. אני מתארת לעצמי שביום ראשון אנחנו נשכח את השטות הזאת. באמת? כן. אני חושב שזה לבוא אותנו עוד הרבה מאוד זמן, ואולי אפשר גם מלחמת אזרחים, לא בכך מלחמת אחים, אולי לא אחים אנחנו. זה יהיה ספין אחר. זה יהיה ספין אחר. טוב, אז אני באותו עניין, אבל בעניין אחר, אבל באותו עניין, הספין שלי הוא גם כן. סביב העניין של מלחמת אחים, הרי שמענו את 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 צביקה פוגל ואחר כך את אלמוג כהן שזה הציע לעצור אותם על בגידה וזה הציע לקחת אותם בכלל עם הזיקים כאחרוני מבקרי השלטון כמו במדינות להחיות את חוק כן, הבגידה כמו במדינות, ואז ניצב אומר לעצמו יושב ראש המפלגה שלהם השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר מה אני עושה עם שני החבר'ה האלה
מצד אחד, הוא לא יכול לגנות, חבר'ה, זה האלקטורט שלו בחר בו. מצד שני, הוא גם לא יכול להתעלם, הוא עשה לביטחון לאומי, הוא בכל זאת צריך גם לתת איזשהו מינימום של כבוד לדמוקרטיה הישראלית, ולבוא ולהגיד שהיום, בימינו, לא לוקחים עם הזיקים את יושב ראש האופוזיציה. אז מה הוא עושה כדי לצאת איכשהו טוב בין שני הצדדים? הוא אומר, אני אפרסם איזושהי תגובה, לא תגובה בעצם, איזושהי הערה בתוך קבוצת וואטסאפ פנימית, מישהו כבר ידאג להדליף את זה החוצה. מישהו יעשה צילום מסך, מישהו שאני לא מכיר. בדיוק, ואז הוא יגיד כמו דברים כאלה, תגידו שהם ממרידים, מסיתים נגדנו כל הזמן, אנחנו לא נעצור מתנגדים פוליטיים, המשטרה לא תעצור אותם, זה לא עובד ככה, ואנחנו מתכוונים לעשות את זה. אז מצד אחד הוא לא יגנה, מצד שני הוא יגיד, רגע, אבל אמרתי פה איזושהי אמירה באיזו קבוצת וואטסאפ סודית שאף אחד לא רואה אותה, אבל מיד זה יוצא לתקשורת. אז כן, כן לגנות, לא לגנות, זה השיטה איך להצליח לשמוע, לעשות גם את זה וגם את זה. מהמם. אז זה לפחות הספין שלי. עד כאן ספינתנו להפעם, מפוצצים את הספינים. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על פייק ניוז ברשת. שלום לאחיה שץ, מנכ"ל פייק ריפורטר. שלום, שלום, כיף להיות פה שוב. כיף מאוד, אבל לא כיף כמו לראות סרטון מפוברק של תמונת הרב דרוקמן בהפגנה בתל אביב. מה זה היה הדבר הזה? תראו, זה דבר די מדהים מה שראינו השבוע. בוא ניקח שנייה רגע להבין את הסיפור הזה, כי הוא קצת מורכב. לפני כמה ימים הייתה הפגנה בתל אביב נגד הממשלה הנוכחית. לאחר מכן בבוקר אנחנו רואים מופץ סרטון שבו כביכול במהלך ההפגנה נשרפה תמונתו של הרב דרוקמן המנוח. הדבר הסעיר את הרשת, הופץ בוואטסאפים, הופץ בטלגרמים, הגיע ליאיר נתניהו, לכל מיני פעילים מרכזיים בליכוד, פורסם בערוץ 7, כתב של ישראל היום, באמת סערה גדולה. הסערה הזאת נעצרה בגלל שבתוך שעה אנחנו כבר הוצאנו סרטון שהראה את הסרטון המקורי והמפוברק, בעצם לא היה ולא נברא. הסרטון הזה נערך ובושל, אבל מה מעניין? זאת אומרת, רגע, אחיה, שנייה, לפני שמה עומד מאחורי זה, אתה אומר, גם הסרטון לכאורה של שריפת תמונתו של הרב דרוקמן, זיכרונו לברכה, לא, לא, זה לא אירוע אחר, הוא פשוט אירוע שלא היה, הוא אירוע כולו מפוברק, כולו מבושל. הוא מבושל, בדיוק. זה כמובן, נראה שהשריפה באמת התרחשה, אבל היא לא התרחשה שם בשטח, וההערכה שלנו שהיא התרחשה במיוחד בשביל לייצר את הסרטון הזה. למי בכלל יש תמונה של הרב דרוקמן? כאילו, מה המשקל הסגולי של הרב דרוקמן ביחס לימין ושמאל בכל מיני מלחמות אחים? כאילו, זה, לא יודעת, זה כל כך משעשע. זה לא שהיה שם איזה, הוא לא נחשב לדמות ממרידה משפיעה, הייתה אומר לי, שרופים תמונה של הרב גינסבורג, כאילו הייתי מבינה את האירוע. אני לא מסכים. אבל מה הקשר? הרב דרוקמן, בכל זאת. הרב של הציוד הדתי. אני מיובל בזה, ואני אגיד יותר מזה. אני חושב שמי שהבין את הרגישות של העניין, זה גורמים שמסתכלים ורואים מה קורה ברשת, אנחנו מעריכים את הדבר הזה כגורמים עוינים, אני יכול לספר לכם. גורמים עוינים כמו מי, מי מעלה תמונה כזאת? אז בואו נלך איך אנחנו גילינו את הסרטון הזה. אנחנו כבר לפני שבוע ראינו סביב צעדת הלהט"ב, ואתם יכולים לראות פה גם דגלים של להט"ב. בעצם הסרטון צולם, הווידאו הזה בושל אחרי צעדת הלהט"ב, והווידאו הזה פורסם בכלל בראשון לראשון, לפני שבוע, והוא פשוט לא תפס. אנחנו זיהינו אותו, וכבר פרסמנו מהעמוד הטוויטר שלנו משהו שלא מפיץ אותו, ואומר, תיזהרו מהפייק הזה שמופץ. וניסינו בעצם להקטין את הנזק מבלי לחשוף את הסרטון, אבל שבוע לאחר מכן, אחרי שהתקיימה הפגנה אחרת, הוא הופעת שוב כביכול כאילו בהפגנה השנייה, זאת שהתקיימה נגד הממשלה. ואז הוא הצליח לתפוס כנפיים ולהיות מופע. אבל רגע, אבל אנחנו, אחיה, כן, אבל אחיה, יש גם צייצנים שצייצו את זה, חלקם כמו יאיר נתניהו שהוא הסיר את זה אחר כך, הוא מחק את הציוץ, אבל יש כאלה שעדיין ממשיכים לדבוק בפייק הזה, וזה לא מעניין אותם שמדובר בפייק. פה אנחנו למדים על הבעיה התרבותית הקשה שיש להתנהגות שלנו ברשת ולמרחב הפוליטי ציבורי שלנו ברשת. הפצת פייקים שמשרתים שיח מציס, שיח של שנאה. ואני יכול לספר לכם שככל הנראה מי שעומד מאחורי יצירת הסרטון המפוברק הזה, אלה גורמים עוינים זרים. מה אנחנו למדים פה? שהם רואים את השנאה ואיפה שאפשר
כן, הגורמים הזרים, כדי רגע, להיכנס... רגע, זה מעניין, אחי, רגע, אחי, זה מעניין. אתה לא בא ואומר, יש פה איזה ארגון ימני, או איזה מישהו שעושה איזושהי פרופוגנדה פוליטית כדי להכפיש את השמאל, אתה אומר, זה בכלל מישהו מבחוץ שרוצה ללבות פה שיח של שנאה בישראל. כי רק בן אדם מבחוץ חושב שהרב דרוקמן היה באמת דמות מספקת לא נכון, לא נכון, לא, לא, הוא נפטר לו מזמן, זה בכל זאת... לא, אז הקונטקסט הוא קונטקסט ברור. אם היית רוצה באמת לשרוף מישהו בהפגנות, היית לוקח דמות אחרת. זה לא משנה אם זה משפיע מספיק או לא, כי זה עבד. וכן, אני טוען, על פי הבדיקה שלנו, ושוב, אנחנו אולי מומחים מספר אחת בארץ לדברים האלה, לא מדובר בארגון ימין שניסה לעשות פה פרובוקציה, אלא מדובר בגורמים זרים ככל הנראה, שלמדו שאפשר לעשות את הפרובוקציה הזאת, ואפשר לייצר את השנאה הזאת ויפיצו אותה, גם אחרי שהבינו שזה פייק, וזה מלמד אותנו שהדברים האלה הם מאוד מאוד מסוכנים, והם משרתים לא אף אחד מאיתנו, לא ימין ולא שמאל. טוב, אוקיי. בוא נתקדם. טוב, אמרת לא ימין ולא שמאל, אמרת בית המשפט במדינת ישראל. האם ליריב לוין, לשר המשפטים החדש, יש פרופיל בטוויטר? יש לו, אבל לא את זה שאנחנו מצאנו והראינו. בעצם אנחנו רואים פרופיל מזויף שכביכול מדבר בשם יריב לוין, מסרים די רגילים, לא שום דבר מיוחד, לא שום דבר כל כך מעניין על פניו, אבל בפועל מה שאנחנו רואים כאן זה שיטה מוכרת לנו. ניסיון לייצר פרופיל מקביל, מזויף, של איזשהו דמות ציבורית, זה יכול להיות דמות תרבותית או סלב, וזה יכול להיות גם פוליטיקאים, שהמטרה היא לצבור עוקבים בפופולריות לחשבון הזה, ולעיתים גם החשבון הזה משתנה ומתחיל לפעול לכל מיני דברים אחרים, גם להפיץ מסרים שאינם קשורים לאיש, גם אולי להפיץ הסתה, וגם בעיקר כדי לנסות להשפיע לאינטרסים הלא ידועים של מפעילי הפרופיל הזה. אני יכול להגיד לכם רק אולי במשפט, גדי אייזנקוט ברגעים אלה יש גם פרופיל שעוצה את זה עבורו כביכול, ובעבר היינו שלמה ארצי ועמוס תמם וכל מיני אנשים אחרים שכביכול תומכים בביבי, מתנגדים לביבי, כל מיני דברים כאלה, מה שאנחנו תמיד ממליצים זה המשפט לא להאכיל את הטרול. אתם רואים משהו כזה, תדרכו, תחסמו, תשלחו אלינו ותתעלמו, תנו לדבר הזה למות, כי אין דרך טובה יותר מלהפנות את הגב לטרולים. אחיה שץ, מנכ״ל פייק ריפורטר, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה לכם, שיהיה שבוע טוב. שבוע מצוין. ומוריה, מכאן לפינתנו, פייק ציטוט, שבה נציג לכם בכל שבוע כמה ציטוטים וציוצים מעניינים של פוליטיקאים שלנו, שבהם, איך לומר, נפלו שגיאות עובדתיות. שלום לנדב גלון ממיזם בודקים בטוויטר. שלום לכם. טוב, בוא נפתח עם חברת הכנסת הכי חביבה עלייך והפופולרית ביותר כרגע בכנסת, חברת הכנסת טלי גוטליב, הנה. אמרתי, הוא יושב שם בבית המשפט העליון, יש לו לשכה, הוא ואשתו והחברים שלהם, הם חושבים שהם מורמים מעם. כן, מה הסיפור ומה העובדות? הסיפור הוא שלא לשכה, לא אשתו ובטח שלא החברים שלהם. יש לומר שלשופטים בדימוס כן מגיעה אפשרות לקבל בתיאום מראש חדרים בספרייה בבית המשפט העליון, ששם הם גם זוכים לשירותי משרד כאלה אחרים. אממה, בדקנו את הדברים, הצלבנו, אפילו הגענו למסמך מסמך חופש מידע שהוגש בנושא הזה בעבר. הנשיא לשעבר אהרון ברק לא מימש את ההטבה הזאת, אין לו לשכה שם, אין לו חדר, הוא לא מגיע לשם ומקבל את התנאים, בטח לא עם אשתו וחבריו, כפי שחברת הכנסת גוטליב ציינה. אגב, כנראה שיש למישהו אינטרס להדהד את הסיפור הזה, כי שמענו גם את העיתונאי ינון מגל חוזר על הדבר הזה באחת מתוכניותיו, וראינו גם אחרים מהדהדים את הסיפור הזה, אז צריך לעשות סדר. ישנם שופטים בדימוס, בעליון, שזוכים, יכולים לממש הטבה של שירותי משרד וחדר בספרייה בבית המשפט העליון. לצערה של חברת הכנסת גוטליב, הנשיא לשעבר ברק הוא לא אחד מהם. אוקיי, בוא נמשיך עם שר הביטחון לשעבר, משה בוגי יעלון. הוא לא רוצה מה לעשות עם החיים שלו, אתה יודע. הוא פעיל. שאלה איזשהו ציוט שבו נפלו כמה עובדות, שבה נמצאו כמה עובדות. כמה חוסר עובדות. בוא נשמע. כן, נדב. כן, למעשה, שר הביטחון לשעבר, שכפי שצוין פה, הוא פעיל מאוד עכשיו
מחאה אזרחית שקורית בימים אלה, צייץ ציוץ על ההתנהלות של מפלגת הליכוד וחבריה, ובין השאר הוא טען שהסיפור שהיה ביום הבחירות, שבו אדם שישב בקלפי מטעם מרץ תועד מבזה תפילין, הוא בעצם איש ליכוד מתחזה. עכשיו, אנחנו בדקנו את הסיפור הזה יותר מפעם אחת, והצלבנו את זה גם מול גורמים במשטרה וגם מול גורמים שיודעים. לא מדובר בפעיל ליכוד מתחזה, אין כל אינדיקציה כזאת, הנושא הזה נבדק. ולכן בעניין הזה, בציוץ הזה, יעלון לא מאוד מדייק בעובדות, צריך לומר. Okay. טוב. סבבה, ומה עם הכוכב העולה צביקה פוגל? מה הוא... לפני זה בוא נראה קטע קצר של פוגל מדבר על הסיכולים הממוקדים, מה האמת, מה פייק, תכף אתה תספר לנו. אחד החטאים הגדולים ביותר של הממשלה הקודמת זה שהיא כל הזמן נגררה, זה שהיא כל הזמן רק היא אימה, ולא עשתה בסופו של דבר את העבודה כמו שצריך. מה זה להוריד ראשים? סיכולים ממוקדים. לא צריך לכבוש את כל רצועת עזה, לא צריך להשליט שלטון ישראלי ברצועת עזה, לא מתכוון לפנות את הזבל ולתקות הביוב של אף יישוב ערבי. טוב, מה בא בדברים של צביקה פוגל בעניין הזה? טוב, בעצם צביקה פוגל אומר שהממשלה הנוכחית צריכה לחזור לסיכולים הממוקדים, משתמע מכך שהממשלה הקודמת כנראה לא נקטה בטקטיקה הזאת אל מול האיום מעזה, רק שאנחנו יודעים לומר שהממשלה, גם בתקופת הממשלה הקודמת, צהל השתמש בפרקטיקה הזאת של סיכולים ממוקדים, האחרון שביניהם היה על בכיר פוגל, בגדוד של הג'יהאד האיסלאמי בעזה בצפון הרצועה, צהל סיכל את המפקד של הגדוד הזה, כך שההאשמה הזאת שחבר הכנסת פוגל כלפי הממשלה הקודמת היא פשוט לא מתיישרת עם העובדות, ולא בפעם הראשונה אגב במקרה שלו. טוב, בוא נסיים עם חברת הכנסת, שלא לומר כרגע שרת ההסברה, גלית דיסטל אטבריאן, היא העלתה איזשהו ציוץ שוב על הפריצה במרכאות לבלפור, אותה פריצה במרכאות שוב מפורסמת. מה קרה בסיפור הזה? טוב, למעשה בציוץ הזה השרה דיסטל אומרת שממש נפרצה חומה בבלפור. זה כבר לקחת את אותו סיפור ולקחת אותו צעד אחד קדימה, שמפגינים באמת הצליחו לפרוץ חומה. כמובן שלא היה ולא נברא. יש סיפור מפורסם על מפגינים שהגיעו בשבת בצהריים ורצו לכיוון המעון וקימו הפגנה על חומה סמוכה במקום שבדרך כלל מפגינים לא הצליחו להתקרב אליו, אבל לא הייתה פריצה, בטח שלא של חומה במעון. אנחנו רואים פה המחסומים הרעים האלה שאחד מהם, כפי שרואים כאן, הוא זז, זה נמצא כמה מאות מטרים מהמעון, אותו מקום שההפגנה התקיימה בו, הוא גם נמצא כמה עשרות מטרים במעון, שם לא ניסו לפרוץ לשום מקום, גם אלה שנעצרו באותה הפגנה לא רשמו בפריצה. זה באמת פייק ניוז קלאסי, לקחת סיפור שאולי, כמו שאמרת, במרכאות יש עליו איזשהו דיון ציבורי על מה באמת היה שם, ולבוא ולייחס איזושהי פריצת חומה במעון, זה כבר באמת לקחת את זה צעד אחד קדימה, למקום שבטח באווירת הימים האלה לא כדאי שנגיע עם השיח לשם. צריך לעשות סרט, הפריצה לבלפור, ואז פעם אחת תהיה ממש על מה לסמוך, כאילו, אחרי שתסרט את זה. נדב גלאון, ממיזם בודקים בטוויטר, תודה רבה. תודה לכם. תודה, נדב. טוב, את מי הבאת לנו? איזה כיף, נתנו נעים להכיר. והיום אנחנו שמחים לארח כאן את מי שניהל את הדיגיטל של איתמר בן גביר בשנה וחצי האחרונות, אליאור עזרן. היום אתה מכהן כדובר השר עמיחי אליהו. שלום לכם. שר המורשת. חשוב לשמור על המורשת היהודית. זהו, זה רק המורשת היהודית? עדיין המשרד... אגב, צריך לומר, יש מורשת ויש מסורת. מורשת, מסורת, ירושלים, הכל צביב העם היהודי. לא, אבל כל אחד... אבל לגבי הכתיבה של התפקידים של כל משרד, זה בימים הקרובים יושבים על זה וכותבים את החלוקה של ההפרדה בין כל משרד למשרד. אז מה זה כרגע? זה המורשת היהודית? כרגע זה מורשת, ירושלים ומסורת. עדיין נעשה את החלוקה, תכף יעשו את זה לירושלים ומסורת, והמורשת... טיפה זה מורכב, אבל בשביל מורכבות של העם היהודי, זה כנראה צריך כמה משרדים כדי לתכלל את הכל. מה הדבר הכי מגניב שקרה לך בינתיים בג'וב? הדבר הכי מגניב, שנחשפתי להמון המון פניות, לקהל חדש, לדברים שלא הכרתי בעבר. מתרגש ללמוד את המשרד, דברים שלא, היינו באיזה ביקור, באיזה מערה,
של אחאב, אתה פתאום קולט את הפסוקים מהתנך. המערה של אחאב? כן, בשומרון, שם היינו בסיור עם יוסי דגן. פתאום אנחנו קולטים, הוא מקריא לנו את הפסוקים, והמלך מתהלך על חצר המלך, ופתאום אנחנו רואים את אותם מקומות. אז רגע, אליאור, אני רוצה לשאול אותך, תראה, אתה יועץ תקשורת של הרב עמיחי, בכל זאת, אולי המפלגה הכי ימנית מעוררת לא מעט שערות בקדנציה הקצרה של הממשלה הזאת. ראינו את החברי כנסת, את השרים של עוצמה יהודית, שלא לומר עושים פרובוקציות. האם בעיניך, כיועץ תקשורת, זה דבר נכון, לבלוט? כן, אנחנו רואים שעמיחי פחות. למרות שהוא גיבה את פוגל. הוא מגבה, אבל הוא לא יוזם מלחמות אחים. אתה תקרא לזה פרובוקציות. אני אגיד, נצמדים לאג'נדה ולאמת שלהם. לקחת עם הזיקים את בני גנץ וזה, זה אג'נדה? רק שנייה אחת. אתה מדבר עכשיו כמשהו כללי. אתה רוצה לפעמים להיכנס למקרים ספציפיים, להיכנס גם אליהם. אנחנו מדברים כדברים כלליים. אז רגע, לפני שאתה ממשיך, בוא נראה באמת קטע קצר של חבר סיעת עוצמה יהודית, צביקה פוגל, בדיוק מדבר על הדברים האלה. הנה. את הארבעה האלה צריך לעצור עכשיו. הם האנשים המסוכנים ביותר שיש כרגע. לא הפגנה, לא דגלים, לא שום דבר אחר. את יאיר לפיד ובני גנץ ויאיר מדברים, גולן ובוגי אלון צריך לעצור הם... עכשיו? אלה הדברים מאיה, שאמרת עכשיו? מאיה, זה בדיוק מה שאמרתי עכשיו. הארבעה האלה להפגין? מדברים עכשיו על מלחמה. לא, כי הם קוראים למלחמה, מאיה. אם הם היו קוראים להפגין, הייתי נותן להם את כל הזכות להפגין. אבל הם מדברים במושגים של אני אויב. הם מדברים בסגנון של מלחמה. אני חשבתי שמלחמה זה נגד אויבים. ולדבר על מלחמה כזאת, כמו שהם אומרים, מבחינתך זה עילה למעצר. מבחינתי זאת בגידה במולדת, אם לא הייתי מספיק ברור. כן, זאת עילה למעצר. רגע, יש מורשת של בגידה במולדת בסך הכל. תראי, אני לא, לעם היהודי. אני לא אכנס בדיוק, אני לא אחלק ציונים, לא מתפקידי לחלק ציונים לחבר כנסת כזה או אחר, אבל אני כן מתחבר לזעקה של צביקה. זה גם מה שעמיחי אליהו כתב בעצם. הוא גיבה אותו, צריך לומר... הוא לא גיבה, הוא גיבה אותו בדבר מסוים, הוא גיבה אותו בזעקה. בכאב. אתה רואה שצביקה, תראי, אני יכול להגיד לך, אני צביקה מכיר קצת. מההיכרות האישית שלי איתו, תשמע, אי אפשר להגיד, בוא נה, בן אדם אתה תלוף בצהל, בן אדם ששירה את המדינה, נתן את החיים של המדינה, צריך להבין אבל מה הוא אומר, מה הוא אומר, מה הוא אומר, שמת לב מה הוא אמר, הוא אמר דבר אחד מאוד מאוד פשוט, לא, אתה נכנס לסיפה של הדברים, אתה נכנס לסיפה של הדברים, בוא תיכנס לסאבטקסט שהוא אמר, עזוב שנייה אחת, בוא נקה עכשיו את האמירה כזאת מוצלחת, בוא נקה את זה שנייה אחת, מה הוא אמר? תקשיבו טוב, אתם רוצים להפגין, תפגינו, בכיף, באהבה, זו זכות לגיטימית. אני גם נפגנתי, גם אנחנו נלחמנו. הכל בסדר, הכל לגיטימי. אבל לבוא ולהפוך אותנו למלחמת אחים. תשמע, אני אומר לך את האמת, אני אספר לך משהו אישי. ביום שהושבע הממשלה, אני ירדתי למטה. ירדתי בירידה מהכנסת, באתי להיכנס למשכן. הייתה שם את הפגנת השמאל, אנשים התחילו ללחם ולצוק. בא לי איזה מישהו, בא אדם מבוגר, בן 75, אתה יודע, אני בסך הכל הולך בדרך לעשות את העבודה שלי. עוצר אותי, אתם החרדים, אתם, לכו תגנבו את כל הכסף שיש עכשיו. אני אומר לו, אדוני, תקשיב, אתה לא מכיר אותי, אני מאפולה, מהאדם שהכי תורן למדינה, אני בגיל 31 קיבלתי יקיר העיר בית שיין על פעילות חברתית, ואני עושה המון, למה אתה אומר את הדברים האלה? אתה יודע מה אני עשיתי? אתה יודע כמה כסף אני תורם לאוצר המדינה, כמה כסף מיצים אני משלם? רגע, אבל אני רוצה לשאול אותך. אבל זה הקיר הבא, לא, תבין, זה הקיר הבא, יש פה קיר. אני רוצה לשאול אותך, האם אתה כיועץ תקשורת, קשה לך מבחינה תקשורתית להסביר את האג'נדה הזאת, או את ההודעות שהם מוציאים. קודם כל... כשהרב עמיחי הוציא הודעה, אתה התווכחת איתו? ניסחת איתו? היו לכם חילוקי דעות איך להציג את הדברים? אני אגלה לך משהו. אני לא רק שעזרתי או נסח את הדברים, אני מתחבר לאג'נדה. אני בשנה וחצי האחרונות, כמו שהתחלת להגיד בפתח הדברים, הייתי מנהל הדיגיטל של בן גביר. אני אגלה לך עוד משהו? רוב הציוצים אני כתבתי אותם. רוב הדברים, זה דברים שעדיין לא ידעתם. זהו. אני כתבתי את רוב התוכן. הוא יישאר או הוסיף, כמובן. רגע, אליון, סתם אנחנו חושבים באולפן ואומרים, איזה גאון תקשורת זה האיתמר הזה. אתה הספינר הרציני. אגב, אני, אמנם המנוח עדיין, מה שנקרא, עדיין כאן, אבל כן, חלק מרוב הדיגיטל של איתמר בן גביר בשנה וחצי האחרונות, אף אחד לא יכול להגיד שהוא לא היה אחד מהדיגיטלים הכי טובים בארץ. איך אתה עובר? רגע, הדבר הנוסף שהוא הכי חשוב, ללא מימון של אגורה. אתם יודעים טוב מאוד כמה... טוב, זה בסדר, זה... אוקיי. אבל רגע, אגב, מיליון ומשהו צפיות בטיק טוק. אז רגע, בוא נגלה, אנחנו נגיד לחסות. תגיד לי רגע, איך אתה הולך להפוך את עמיחי אליהו לדמות מוכרת ומחובבת על הציבור? קודם כל, אני חושב שהרב עמיחי אליהו, בכל מקום שהוא מגיע, הוא אדם מאוד מאוד נעים הליכות. זה מה שאתה חושב. רוב המדינה לא יודעת מי זה עמיחי אליהו. היה רעיון לפני יומיים עם מטילה שומפלבי בוויינט. אומר, תשמע, אתה מדבר בצורה נעימה, אני קשה להתווכח איתך, גם אם אני לא מסכים איתך. איך הוא מגיע לעם? איך הוא מגיע לעם? הוא מגיע לעם בזה שהוא מתראיין ממקום למקום ואומר את האמת שלו והולך עם הדרך האמיתית שלו. יש לו טיקטוק כבר לעמיחי? כן, יש לו טיקטוק. תיכנסי, תראי כמה צפיות יש. 121 צפיות עשינו, גם טוויטר. תגיד, בסוף
אתה רואה את עוצמה יהודית כגורם קיצוני, כגורם, זאת אומרת, זה התדמית של... שממתן את השיח. אני, אגב, אני לא מסכים עם האמירה אותי קיצוני. אתה יודע, ליאיר גולן, מישהו אומר שהוא קיצוני. כן? כן? לא, לא, לא ראיתי שאומרים את זה גם לא לגילת קריב. הוא קיצוני? כן. אבל אף אחד לא מקציג אותו כקיצוני. למה קיצוני? למה? כי הוא לוקח, עושה צחוק תפילת נשים בכותל ולא בהר הבית. לא, סליחה, יש פסיקת בג"ץ בעניין תפילת נשים בכותל. בוא לא ניכנס לזה, אני רק אומר דבר כזה. גם אם אני לא מסכים עם הדעה שלך, מוכן לכבד. אני לא רוצה להגדיר כל דבר שאני לא מגדיר כקיצוני, כאלים, כמישהו שלא. תראה, 500,000 איש הצביעו לעוצמה יהודית. 500,000 איש שבאו ואמרו, כן, אנחנו מכירים את איתמר בן גביר. כמה יצביעו אבל לעוצמה יהודית בפעם הבאה? בהינתן שהח"כים שלה ממשיכים לקרוא למאסר של גנרלים לשעבר. אני לא מסכים עם האמירה הזאת, אבל אני יכול להגיד לך דבר אחד כזה. הציבור יבוא וישפוט, ובינתיים הציבור נמצא עם עוצמה יהודית. אז אתה יודע מה, מיועץ ליועץ, פתחנו את התוכנית עם אביב בושינסקי, אתה בוודאי מכיר אותו, שאומר שדווקא, ואתה היית מנהל הדיגיטל של איתמר בן גביר, לכן אני שואל אותך, הוא אומר, איתמר בן גביר, מה שנכנס לתפקיד, רק עושה טעויות. הוא נלחם עם, על עשרת דגלים של הפלסטינים, וזה... במקום לעשות, במקום לפעול בשטח, הוא עדיין מתעסק עם תקנות. כאילו הוא איש אופוזיציה. תראה, קודם כל, אני כבר לא שם, אז לפחות הביקורת היא לא כלפיי. לא, לא, לא ביקורת. אבל, כן, כן, אז אני אענה, אני אענה אותו דבר. אתה יודע, במילים אחרות, הוא מתעסק בזוטות. אני לא אוהב את האמירות. אני מבין את מה שאתה אומר, אבל אני אומר שוב פעם, אני לא אוהב את ההתנצחות, אתם עשיתם ככה, הוא עשה ככה, אני לא אוהב את הדברים האלה. בסופו של דבר, הציבור שלו אוהב את הדברים האלה. בסופו של דבר, למה איתמר בן גביר היום נכנס בכנסת? למה הוא נכנס? הוא נכנס עם כמה אמירות מאוד מאוד מפתח. הוא אמר, אנחנו נוריד את דגל אשף, אנחנו נעלה להר הבית. זה דברים. זוטות, נחזיר... לחיית אליהו זה זוטות. זה חלק מה... אתה עכשיו תעסיק פלוגות של מג"ב או שוטרים שיכולים זמן... לעלות על תורן במזרח כמה... ירושלים, להוריד דגל של פלסטין. זה העניין שאנחנו נלחמים, מי שלא מבין. שמלחמה על הדגל לא מבין מהי משילות. מי שלא מבין מה המלחמה על הדגל, זה כבר דיון פוליטי שחורג מגבולות הספינרים. עכשיו את עושה... אליאור, אנחנו מודים לך מאוד. אליאור, עזרן, יועץ התקשורת. הצלחה רבה. תודה רבה, רבה, שמחתי לראות אתכם. תודה רבה. עכשיו אנחנו רוצים לצאת קצת מהפוליטיקה אל עניין אחר שעלה לכותרות השבוע. הבניין המכוער בעולם. כך לכאורה הסתבר מדירוג הגולשים, ממוקם דווקא בבת ים. בואו נראה תחילה תגובה של אחד הדיירים בבניין לידיעה הזאת. תשמעי, שאיך ש... כאילו, בסוף שאתה קורא את הכתבה ורואה את התמונה שהם זה, אפשר להבין למה הם אמרו את זה. אבל זה לא אומר על הבית בפנים, כאילו, אז זה כאילו דברים עמוקים. כאילו, תראי את הלובי, תיכנסי פה לבתים, זה משופץ, וכאילו, קיצר אווירה טובה, יש פה בטח את כל המרכז במסביב, כאילו... בניין הכי מכוער, סורת, בנחת. לא נראה כזה מכוער, אתה יודע, גם אני לא חושב, יש הרבה דברים הרבה יותר מכוערים. יש שיקולים ב... טוב, אז אמרנו כבר שהתואר הבניין המכוער בעולם הוא רק לכאורה, ואכן מבדיקה חוזרת שהתפרסמה לאחרונה עולה כי התואר הזה לא ממש מוצדק. שלום לדרור גלוברמן, איש טלוויזיה ומרצה על חדשנות. שלום, אוריה ויובן. אז רק נאמר, דרור, שהבניין המכוער ביותר בעולם בבת ים הגיע רק לאיזה מקום 138 באיזה רשימה איזוטרית של גולשים, אבל בסוף הסיפור הזה, האירוע הזה, הופך לאייטם חדשותי שכולם אחר כך נסחפים אחריו. וזה ממש צילום מסך מצוין של מצבה של התקשורת והעיתונות, התעשייה שגם אנחנו נמצאים בה. המהירות והשטחיות והרדידות מובילות לשגיאות, והכל במרדף חסר תוחלת שבו העיתונות מנסה להתחרות במדיה החברתית על לייקים ועל תשומת לב, כי זה המודל העסקי. חברים, זו טרגדיה. זו טרגדיה, ואז כאילו איך בניין עם כזה דימוי עצמי נמוך מוצא שידוך? זה הורס חיים של מבנים. זה נורא. תראי, אני מודה שאני מתקשה להתחבר לטרגדיה של הבניין, על אף שיש לי סנטימנטים רבים וטובים לבת ים. אבל אני חושב על הידיעות היותר חשובות שבהן הדברים האלה קורים, והחטיף הזה מתחפף לו, ואני לא רוצה לצחתך את ידיי בשום ניקיון עודף על אף אחד. אני משוכנע שאם מישהו בודק גם אצלי, ימצא טעויות דומות או מזעזעות אחרות שלא שמתי לב אליהן, כי הזדרזתי, כי העתקתי, אני לא יותר טוב מאף אחד. אבל דרור, אני אגיד לך מה הבעיה. הבעיה היא שאתה יודע, בסוף זה סוחף את כולם, וכולם מפרסמים איזשהו סיפור, ואז, איך נאמר, זה קצת פדיחה להגיד,
טעינו, לא היינו מדויקים וכו' וכו'. נכון, על דבר כזה, נגיד, מפרסמים הבהרה. זהו, זה פדיחה. שבוע שעבר התפשלנו, אמרנו שהבניין הכי מכוער בעולם נמצא בבת ים, הוא לא בבת ים, הוא בפיליפינים. זה קורה? אז תראו, אתם אנשים מאוד צעירים, אתם לא זוכרים שפעם היה עיתון ממש מנייר בפרינט, ואז היו מדפיסים את ההבהרה בקופסה קטנה בעמוד 23 למטה. נכון, נכון. 24, כי זה העמוד שפחות רואים, נכון? הזוגי פחות רואים אותו. אז היו מחביאים את ההבהרה, אחר כך בית המשפט התחיל לחייב שההבהרה תהיה באותו גודל ובולטות של הידיעה, זה לא קרה אף פעם. ובאינטרנט, הכי קל להחביא את ההבהרות, כי נכון. אני לא ראיתי, הן כל כך מוחבאות טוב שמעולם לא מצאתי אותן, וצריך להודות, יש פה עניין של אגו, כן? קשה להודות שטעית, אישית אולי בזה אני טיפה יותר טוב, יותר קל לי להודות שאני טועה, אני מחפש שאנשים יתקנו אותי ומודה בשמחה, אבל אני חושב שזה שני לקחים שכולנו צריכים לאמץ, גם להקפיד יותר ולהזדרז פחות, להודות בטעות בקלות כשהיא אכן טעות, ואתם יודעים מה? מה זה שווה הקופי-פייסט הזה? כאילו, את מי זה מעניין הידיעה הזאת בכלל? לכו תעבדו, אני אומר גם לעצמי. אתה יודע, אנחנו כרגע מדברים על זהו, אבל דרור... חשובים באמת. הדרור, אנחנו כרגע מדברים על רמת הקוריוז, אבל בסוף, אתה בעצמך אומר, זה תמונת ראי לתקשורת הישראלית, כלומר, לוקחים גם סיפורים באמת כבדים, משמעותיים, לכאורה רציניים, ומתגלגלים ככדור שלג, למרות שאין להם בסיס. פשוט כי זה מקליק. כאילו, אין לי ספק שכל הבתיאמים לשעבר לעתיד, או סתם המשקיעים הפוטנציאליים, ובתיאם זה חתיכת יעד פצצה להשקיע בו, יקליקו ובדקו איזה בניין. את צודקת, ובואי נציל את זמנם של הצופים עכשיו, ונגיד להם, אנחנו יודעים שזה לא ידיעה חשובה. נכון? ובעצם כל הזמן שבזבזתם... לא, זה לא ידיעה חשובה. וכל הזמן שבזבזתם על אינסוף ידיעות לא חשובות, ואולי אפילו לא אמיתיות כאלה, כי זה מפעיל משהו במוח, וזה מה שאלגוריתם יודעים לעשות. אלגוריתם יודעים למצוא את הדבר הזה במוח ולהפעיל אותו. כל כך חבל על כל הזמן הזה, כשהיה אפשר לבזבז אותו על משהו מועיל, על אינפורמציה בעלת ערך, על ידיעות עיתונאיות שבאמת חושפות אמת, שבאמת משנות דברים, זה השיעור שאני לוקח מזה. נכון. לא לבזל כבר השטויות. אנחנו יוצאים מכאן בקריאה נרגשת לצופינו, לימדו תורה. דרור גלוברמן. לימדו תורה. כן, איש תקשורת ומרצה לחדשנות. תודה רבה לך. תודה רבה. שמחתי, תודה לכם. להתראות. טוב. זה הזמן לבדוק עם הדר לוריה שלנו, מה עשו הפוליטיקאים ברשת בשבוע האחרון. שלום חברים. זאת התפקיד הכי כיף בתוכנית. היא עובדת קשה מאוד. עובדת קשה, אבל היא עובדת. קודם כל אני עובדת מאוד קשה, אבל זה באמת הכי כיף. נכון. זה באתי. אז כן, אז יש לנו השבוע כמה סרטונים, וקרני, כמו שאתה יודע, רובם מהאופוזיציה, נראה לי, יש להם קצת הרבה זמן לבזבז. היה לנו בדיוק מאחורי הקלעים ויכוח קטן להדר ולי, אמרתי לה, הדר, תביא גם קצת כאלה מה... אבל כנראה שהשרים החדשים, עכשיו יותר רציניים, עסוקים, אין להם זמן, נכון. האופוזיציה יש לה יותר זמן, בסדר, אנחנו... נכון. בקואליציה מתעסקים בספינים חדשים, ובאופוזיציה עושים טיק טוק. בדיוק. אז נתחיל עם יום הולדת. יום הולדת מפלגת השלטון שהייתה ממש עד לא מזמן. מפלגת יש עתיד, היא חגגה השבוע 11 שנים להקמתה. די. כן. אז יאיר לפיד, יו"ר המפלגה, מעלה קצת זיכרונות. יש עתיד חגגה השבוע 11 שנים מאז הקמתה. לפני 11 שנה ישבתי בסלון עם לי ויואבי, וסיפרתי להם שאני הולך להקים מפלגה, ולי הייתה בעד ויואב לא ידע. זאת אומרת, לפני 11 שנה יש עתיד מנתה חבר אחד, תומכת ומתלבט. היום 24 ח"כים, אלפי פעילים, מאות אלפי תומכים, חלומות מתגשמים אם אתה מוכן ללכת להילחם. הוא טוב בזה, הוא פשוט טוב בזה. אבל עוד דבר, צריך לומר... זה טור דעה מצולם מרגש. אבל צריך לומר עוד דבר, מבחינה פוליטית. כן. יאיר לפיד שבר את הנחס להרבה מאוד מפלגות מרכז שקמו פה בשני העשורים האחרונים, עם הרבה מאוד התלהבות ואנרגיות, ותמיד זה תהיה המפלגה הבאה. הם לא הצליחו לשרוד אפילו קדנציה אחת, יאיר לפיד זה המפלגה הראשונה שבעצם שורדת, ויש לה שורשים באמת. נכון. בהחלט. עכשיו אנחנו דיברנו על טיק טוק, לכם יש טיק טוק? לי לא. אני מסתפק בטוויטר. לי יש, לך כדי להציץ במה שהילדים עושים. הבנתי, הבנתי. את עוקבת אחרי הילדים שלך? ואחרי ישראל היום. כמובן. ואחרי ערוץ הכנסת גם. ברור. ברור. אז הילדים שלך, אולי, אני מאוד מקווה שהם לא עשו את הטרנד החדש עם השיני שום. אתם מכירים את הטרנד הזה? לא, אבל אני אוהב שיני שום. לא, אבל זה נשמע טרנד מסריח. לא, אבל זה בריא, אבל בריא. אז הטרנד הזה קצת פחות בריא. מי ש... הם אומרים שמי שמצונן צריך להכניס שיני שום לנחיריים, וזה יפתור את זה. זה מתכתב עם מלך האמרת. ממש לא לנסות את זה בבית. אבל לאביגדור ליברמן גם שמע על הטרנד הזה, ויש לו הצעה מה כן לעשות עם השיני שום. חבר'ה, אני שמעתי שטרנד חדש. מכניסים את השום לתוך האף.
אני אומר לכם, אם אתם מצוננים, עזבו שטויות, קחו את השום ופשוט תאכלו אותו, תאכלו הרבה. אם אתם לפני פגישה חשובה, אז אפשר לדחות אחר כך. אבל באמת תקשיבו, לא דחפים שום לאף, פשוט אוכלים אותו. כאילו הוא ממחזר לנו תרופת סבתא כזאת של פעם. רגע, רגע, אבל רואים אותו אוכל את כל השיניים שלפניו? זה מה שאנחנו ראינו בסרטון, אני לא יודעת מה קרה שם מאחורי הקלעים, יכול להיות שהיו כמה טייקים, והוא היה צריך לאכול כמה. אוי, זה פנטסטי. כמו הרי דרי שאכל בצל, כדי שיהיו לו דמעות בעיניים. לא, זה קטע של רוסים, זה קטע של רוסים. הילדים שלי שהם רוסים גם כל הזמן. אוקיי. כן, אז כן, אז לא לנסות את זה בבית. אוקיי. תעקבי אחרי הילדים שלך. מקסימום ללעוס, זה מותר. ללעוס מותר, זה גם בריא ו... ורצוי. עכשיו נעבור לחבר הכנסת ניסים וטורי, שהשבוע הולך לבקר את לוחם ה-MMA חיים גוזלי, שמעתם עליו? לא. מיקס מרשל ארץ. יאללה, MMA שמענו. יפה, כל הכבוד. עודכנת, כל הכבוד. מרשים. כן, אז הוא הולך לבקר אותו, הוא מתארגן לקראת איזשהו קרב שמגיע מבחריין וזהו. מאוד עסוק, אז ניסים וטורי הולך לבקר אותו, ובואו תראו מה יצא מהביקור הזה. חבר הכנסת בטורי, מה עושה פה? מה אני, מלוף העולם, מה קורה לך? אתה בסדר? מה אתה עושה פה? מה אתה עושה כרטיסים? יש לך מופע משהו? איזה כרטיסים? הנה, זה, זה. לא, תראה איך אני לבוש, מה אתה גנוב? אל תדאג, הנה כך. אתה יודע מה, יאללה, נו. אבל אחי, חבל לכנית קרצים באינטרנט. האמת, היה עדיף לך. נראה לי. מעכשיו אני יודע, אני לא מתעסק איתו במזרונות הכנסת. ממש, אסור להתעסק איתו, לא לפנות אליו. איזה ניסים וטורי, אה? לגמרי, זה קלאסי ניסים וטורי. עכשיו נעבור לאושיית רשת אחרת. האושייה מבחינתי, בני גנץ. באמת? ברור. בטיקטוק. הסרטים שלו תמיד הכי טובים. אושיית הרשת, כן. גנץ, הוא יודע את העבודה לחצי. אגב, לזכותו יאמר, או לחובתו, אני לא יודע איך כל אחד שיקח את זה איפה שהוא רוצה, שהוא עשה את זה גם כשר ביטחון. זאת אומרת, הוא גם תחזק את זה פול טיים ג'וב גם כשהוא עשה ביטחון. לגמרי, זה בהחלט הפול טיים ג'וב שלו כשר ביטחון ברשתות החברתיות. כל אחד, כן, מה שהוא חושב על בני גנץ, אבל בואו תראו אותו נפגש עם אושיית רשת אחרת, ליאל אלי, ובואו תראו מה הוא מספר. הקטע הזה, של הטיק טוק, של כל האושייה. אתה שולט בטיק טוק ביד רמה. לא, אני לא שולט, אנשים שלי שולטים. לא, אבל אתה אושייה שם. אני משתף פעולה. מלא. תודה רבה רבה. ביי ביי. כן, אבל זה באמת נכון שהוא בעיקר משתף פעולה, לא נראה לי שהרעיונות הם שלו, אבל הוא משתף פעולה מצוין. ועכשיו נסיים... שחקן טוב גם. כן, יש לו את זה. כן. ועכשיו נסיים עם חברת הכנסת מירב בן ארי, שהיא נפגשה השבוע עם אמן חושי, מנטליסט, קוראים לו אביב דורה, והיא מגלה איזשהו פרט ממש מעניין עליה. בואו נראה. מירב, ואת חושבת על השם של אהבה הראשונה שלך? כן. לא אמרתי, לא אמרת לאף אחד, נכון? לאף אחד. תסתכלי עליי. תחשבי על מספר האותיות שיש לו בשם. מה לך? על מספר האותיות שיש לו בשם. תסתכלי עליי. ארבע. לא היית אמורה להגיד, אבל תסתכלי עליי, תסתכלי עליי. תראו כמה קל עושים עם מירב מידע. אבל יש הרבה אנשים עם ארבע אותיות, נכון? זה יכול להיות איתי, זה יכול להיות שלמה, זה יכול להיות... תסתכלי עליי. קוראים לו יעקב. די, כבר אוף איתך, אוף איתך. טוב. הלו יעקב, מי זה יעקב? אנחנו דורשים פרטים, מחכים לשמוע מחברת הכנסת מירב בן ארי. מה, יש לך רעיון אולי? לאיזה חבר כנסת? עם יעקב. לא, הוא לא חייב להיות חבר כנסת, זה האהבה הראשונה שלה. אבל בא לי להטריל. יעקב מרגי אולי? או. תמיד חשבתי שיש פה אופציה. יש ביניהם. אדר לוריה, תודה רבה לך. חברים. תודה רבה, אדר. זהו זה, אנחנו סיימנו, תודה שצפיתם בנו, אתם מוזמנים לצפות בשאר התכנים שלנו כאן בערוץ כנסת, תודה לך מוריה קור. תודה רבה לך יובל קרני. אנחנו ניפגש כאן שוב בשבוע הבא. ובינתיים בחדר האטום בציפייה למלחמה, כן? נכנסים מהגרים, אוגרים שימורים. אוגרים שימורים. להתראות. ביי, עד יותר.